מכונות מהירות, זה הכל. אתם באים אליו מכל מיני כיוונים, הוא ישר סיבוב בפלה, סיבוב בפלה. ימין, שמאל, איך שזה בא, איך שזה מתחבש, איך שזה בא. בואו קצת ישר, תודה. טאבל מושן, אני סגן יושב ראש איגוד הסמבו ומאמן נבחרת ישראל. מה שאנחנו רואים פה? נמצא פה נבחרת ישראל בסמבו, שמתכוננת כרגע לאליפות אירופה שמתקיימת בחיפה בעוד שבוע. אנחנו נמצאים בשיא ההכנות, שלבים אחרונים, שיוף אחרון לקראת התחרות. מה המטרות באמת בתחרות הקרובה? כמה מדליות? אני אגיד לך שהנבחרת היום נמצאת בשיא בעצם, אחד הנבחרות החזקות שהיו אי פעם לישראל בסמבו, אחד הנבחרות הגדולות לאליפות, כמעט בכל משקל יש לנו ספורטאי שמייצג ומועמד למדליה, אנחנו מדורגים בעשירייה הראשונה באליפות אירופה, אני מקווה שעל בסיס מעמד הזה אנחנו גם נביא את התוצאות. תודה רבה. אני ביקשתי להתנפל על הבן צוק, להתנפל ממש, לקפוץ עליו, הוא צריך להספיק לצלול פנימה ולתפוס רגליים, להתנפל, לא לעמוד, לא לבוא ככה, זה לא עבודה. אתם באים, עומדים, הופ, מתנפלים, הוא נכנס, מרים אתכם. קדימה, מוכנים? תודה רבה. מי עושה? מי עושה? שום מזמן אחד מתחיל, קדימה. אלוף אירופה בקומבט סמבו. ספר קצת על זה באמת, לאנשים שלא מכירים.
קומבט סמבו זה ענף שמאוד דומה ל-MMA, שהוא פותח מהסמבו עצמו, מותר לנגוח, מותר לתת בעיטות, מכות, יש הכנעות. ספורט מאוד אוניברסלי, בוא נגיד ככה. וזכיתי בנובמבר באליפות עולם, 71 קילו. ב-2021 לקחתי אליפות אירופה. ואנחנו פה מתכוננים לאליפות אירופה הקרובה שתהיה בארץ. איך באמת מתכוננים לאליפות כזו וגם זה בארץ, אז זה יתרון? זה טוב, כי לא צריך לטוס לשום מקום. לא סובל את הסוף. אתה טס כל כך הרבה שאתה כבר לא יכול להיות בבית תעופה. אז זה טוב שאתה יודע, באווירה ביתית, תהיה לנו את התמיכה, הקהל הביתי. איך באמת מתכוננים לזה אבל? הכנה מקצועית? הכנה היא אותה הכנה. לא משנה באמת איפה אני נלחם. פשוט זה יותר נוח כשהקהל איתך, החבר'ה, כל התמיכה תהיה בכיוון שלנו. תסביר לאנשים שלא יודעים קצת על ההכנה מסביב. אני עושה 3 פעמים בשבוע אימוני כוח וכושר לתחרות הזאת, 2 אימונים ביום, המון טכניקה, המון קרבות, המון מצבים. זה באמת קריאה תחת, ושכן נסביר יותר מאוד בשבוע. תודה רבה. רק בשביל, אתה יודע, לקחת המדליה. תודה רבה. תודה רבה. חכה רגע. Yeah.